וואי, איך בא לי גולד. אז לך תביא. גולד! מה, אתה מפגר? למה נפלת? אתה בסדר? כל עוד יש לי גולד אז אני בסדר. טוב. שלום לכם צופים יקרים, והיום אנחנו בסדרה חדשה. הסדרה הזאת היא סדרת פריזטון. אם אתם חושבים זה לא OP אנרג'י זה שונה ברמות. ו-OP אנרג'י לא יכולנו לשחק מהסיבה שאנחנו כבר יותר מדי OP ב-OP אנרג'י. ומאוד סיבות שאפילו מתן לא יודע. מההתחלה, אבל שקד, הגאונה הזאת עלתה לוואר L. טוב, ב-OP אנרג'י אנחנו בוואר Q, אז עדיף להתחיל מוואר L מאשר מ5 וואר כמעט. ויש עוד סיבה למה אני לא משחקת ב-OP אנרג'י. נכון. עדיף שאני לא אספר לכם, כי לא בא לי. איזה שרת אני לא זוכרת בכלל איך קוראים לשרת, פשטה. נשלח לכם את ה-IP של השרת, שקד תכתבי עכשיו איך זה, איך לפלוט שלנו. מי ששם כבר ב-IP, אז עושה ככה, סלש, האמת שכבר הראיתי לכם. מה? איך הגעת לווארפ K? לא Q, K. איך? רגע. עוד רמה אחת ואתה ברמה שלי. אמרתי לך, קייזימה, כן, דיברתי איתם על זה. קייזימה רדסטון, אז אני ב-AL. מוזר, טוב. אוקיי, מתן, אתה ברמה שלי, לא? מה רשום לי על הראש? טוב, אז בואו נראה לכם מה עושים פה כעיקרון. מתן, קח את זה, לא צריכה את זה. גולד! האמת שאת הגולד תשים בצ'סט שלנו. טוב, אני אלך ל-PH שלי, עושים פלוט כמו שהראיתי לכם בפרק עדכון ככה. ואז מה שעושים, אנחנו רוצים לבנות טירה, אנחנו רוצים לבנות את זה כמו, אני אראה לכם דוגמה. איך תהיה הרצפה. נגיד ככה. לא ככה. צלבי, שכחתי שאנחנו צלבי. ככה אתה הולך להיות לרצפה, והקרות הולך להיות מסטון. וכן. עשה גולד. מה יש לך מהשיר הזה? טוב, אז אפשר לעוף פה, שזה באמת OP. יש לכם OP פיקקס. ומתן, בוא נתחיל לעבוד על הבית. בעצם צריך לחצוב עוד בלוק. כן, נתחיל. יאללה. אז תתחיל עם הרצפה, אני אתחיל עם הקירות. נמכור את זה אצל איירון גולם ואז נתחיל עם טוב, אז אתה תתחיל עם הרצפה, אני עם הקירות, אני אקח את כל הסטון. מי שלא יודע מה זה פריזון, זה כלא, צריך לשים פה גם חנות, אפשר לעשות פה חנות בתוך הטירה עם שלטים, זה ממש כיף, אנחנו נראה לכם. מתן, מה אתה אומר? עושים פה גינה? יש לי רעיון, לא גינה, אני אעשה, בקיצור אני יודעת מה לעשות, לא גינה, אבל אני יודעת מה לעשות. אני צריכה להתחיל עם הרצפה, אני צריכה לחשוב, רגע, אני אבנה לך דיימונד שובל, שנייה. רגע, אני בונה לך דיימונד שובל. רגע. ודיימונד שובל אחד. בבקשה. אוקיי, אז הצ'סט הזאת תקועה לי פה ואני לא ממש צריך אותה פה, אבל זה היה פה לאגר, נכון? איזה קשה אפשר לעוף פה? לא צריך לקנות פה משהו, משתמש VIP בשביל לעוף. אוקיי, זה הולך להיות טירה ענקית, ככה בערך, זה יהיה הגובה שלה, נסתכל עליי מתן. אולי יותר. לא, רגע, לא, הולך להיות פה מגדלי שמירה, מה יש לי? דבר ראשון הולכים לעשות פה מגדלי שמירה. כזה, בדפנות הולך להיות כאילו מגדלים.
אוקיי. אבל... מה? ויש לי רעיון מתן, בכל מגדל, נגיד פה, במגדל הזה יש לנו נגיד... כן, יש לי רעיון יותר טוב. מה? תביאי לי את כל הסטון, אני אראה לך. טוב, אז נשים בצ'סט. בסדר, אתם ששומעים את העכבר שלי נורא חזק. אוקיי. כמה סטון. פתח הצו. אוקיי, עכשיו עם קראפטינג טייבל. בטח יש הרבה שמבינים מה אני עושה עכשיו. סלאפס? מה? סלאפס? לא סלאבס. שמעתי משהו אחר, סליחה, אני פשוט ראשי בעננים. לא, זה לא סלאבס. לחצתי שיפט, איך זה פותח לי את הקראפטינג? טוב, באג. גם פה אם יש מה? אוקיי, כנראה שינו את זה ב-1.7. שמה? שנכון פעם אם היית לוחץ שיפט אז לא היית יכול לפתוח פורנס וזה, אז עכשיו כן אפשר. אז מה? נכון כשפעם היית לוחץ שיפט ואז היית מנסה לפתוח פורנס או צ'סט, כן. נכון? אז זה לא היה פותח, עכשיו זה כן. אוקיי, לדעתי תספיק כמות החומר שעכשיו אני... אוקיי. מה מכינים בכלל מסתום? טאדאם. מה זה? מה מכינים סטון? איך מכינים את זה? שכחתי. כן, אחלה רעיון. יאללה, אז אני אבנה מהחומר הזה, תביני. לא, זה לא הספיק, הטירה הולכת להיות עם איזה יותר. לי יש עוד באינבנטור, יש לי מלא. טוב, אז תשים בצ'סט. אוי. ואי אפשר לחטוף פה דמג' אם אתם נופלים, אם נגיד אני אקפוץ מפה, אני לא אחטוף דמג'. רגע, הנה עכשיו אני לא יכולה לעוף. הופ, ראיתם? תכין גם מזה. לא, אבל זה קובלסטון, אין כוח קשה. זה כבר מה? למה זה קובלסטון? אין לי מושג. כנראה אם אתה שובר את זה בפלוט שלך, זה כבר לא קובלסטון. אני אעשה כמה בלוקים למעלה זה? פשוט תעשה בלוקים, זה לא כזה משנה. אנחנו נגדיל או נקטין, זה לא משנה. תעשה אבל אני אגיד לך, אתה מסתכל עליי? אתה יודע מה אני מתכוונת, עמודי שמירה ככה, ואז נכנס, ואז אתה יודע, בדפנות של הזה הולך להיות עמודי שמירה. הבנת אותי? אוקיי. אבל באיזה גובה הם? אני לא, גבוה מאוד, אבל בינתיים תתחיל ככה. זה לא משנה איזה גובה עכשיו. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מקווה שלא יפריעו לי באמצע הסרטון, אח שלי. בסדר, מה אני אעשה? מתן, כשאני אומרת לך תנתק, בבקשה תנתק, סבבה? כי אני לא רוצה שיפלש. אתם לא תבינו למה, אבל עזבו. למה לא לנתק? כשאני אומרת לך לנתק, תנתק פשוט, סבבה? הכי קל. כי אם אני אנתק זה יעצור את הסרטון. ועזוב את זה, אני אסביר לך אחר כך למה ננתק. בגלל אח שלך, הוא מתנדר על זה. עזוב, לא נדבר על זה. שבבן. אוקיי, אז זה הולך להיות הרבה יותר גבוה, כשתדע לך מתן. לא, לדעתי זה מספיק גבוה. לא, הטירה הולכת להיות, תאמין לי, זה אמור להיות יפה, וכשזה יפה זה אמור להיות גבוה. ככה, והולך להיות פה כזה דלת. כן, הולך להיות דלת. הנה פה. או שזה לא חייב דלת, לפי דעתי זה יפה ככה. עכשיו, זה נראה טוב, אבל זה צריך עוד גובה מתן. טוב, את הרצפה בתוך המגדלים תעשה אתה יודע ממה? מאותו בלוק.
הסרטון כבר על 9 דקות, בקרוב צריך לעשות פרק שני. אתם יודעים, לא את כל הסדרה הולכים לעשות. תשמעו, אם אתם לא אוהבים כאילו אני בטוח שיהיו כמה פרקים שאנחנו נחצוב בהם הרבה, אז כאילו, אם אתם לא אוהבים לחצוב, ואם אתם לא אוהבים לראות אותנו חוצבים, ושאר האנשים כן עוזבים, אז פשוט אל תמשיכו לראות את הסדרה. כאילו, כל העניין בפריזון זה לחצוב. לא רק, מתן. ואתה מבריח לנו את הצופים. מה? אוי, שיט, יואו. טוב, לא משנה, נוותר. לא מוותר. אוקיי, יפה מתן, תסתכל. וזה הולך להיות מדרגות ספירלה. כן, מדרגות ספירלה. בטח של מדרגות ספירלה, מה אני אגיד לך? מדרגות ספירלה זה... הדבר, מתן. טוב, אז נסיים פה את המדרגות ספירלה האלה, ולפי דעתי... צריך להוריד את כל הקיר. למה? לא עשיתי את זה טוב. אני רגילה שאני בקריאייטיב. האמת שאני מזמן לא הייתי בקריאייטיב. כן, גם אני. וסיימתי, נראה לי. כן, הנה. אוקיי, מתן, ציינתי את המדרגות ספירלה. תגיד לי אם זה יצא טוב. יש מדרגות ספירלה. אפשר לפול את זה. תעזרי לי פה. את זה לא צריך רגע. פה ככה. אנחנו נעשה איירון, נכון? מה נעשה? איירון דור. איירון לא, נראה לי יש גם את האיירון של 1.8 ומעלה, אתה יודע, יפות. אוקיי. כאילו מה? איזה כיף זה שאפשר לעוף פה. אוקיי, הסרטון עומד על 12 דקות, אני צריכה ממש להסתכל על הזמנים. אם פתאום יהיה לי 15 דקות, אני צריך לחתוך ואני לא ממש יודעת איך. טוב, אז זהו נראה לי מתן. בוא ננסה לסיים את הפרק ככה יפה. ומי שלא יודע, מי שלא ראה, לפי דעתי אנחנו בביום שאפשר לייצר קרח, כי אתה יכול להשתגר פה בביום אחר שאי אפשר לעשות קרח, יש כזה ביום, אז בוא, מתן. רגע. בואי... לא יודע. נו בוא. בואי נגמור בבנג'י. טוב. רגע. בואי נגמור בבנג'י. זה כיף. שנייה. הופה. מה שאני עשיתי. רגע, אני באה. זה לא טוב. סליחה. אוקיי, יפה, נייס. אני עשיתי את זה ככה וסבבה. לא, אפשר לשים פה, עזוב, מה אתה עושה? צריך להגביע את זה, ככה באמת נראה שנייה, אנחנו רק שנייה אחת, כעבור 10 שניות. אוקיי, אז 205, בוא הנה. אוי, לחצתי. למה אתה נדחף לי בה? נו בוא. תעמוד על קובייה. לא להדיס. אוקיי, אז מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, תיתנו לייק, סאב אם אהבתם. רגע, אני צריכה לצלם את זה, איך עושים פה F12? לא, אני אבוא ויחתוך לכם את הראש עם החרב הזה. כן, זה אחלה חרב. מקווה שתהנתם, תנו לייק, סאב וקומנט, אז יאללה ביי, מתן בנג'י!